צריך לציין שמגזר ההייטק זה מגזר שתרם הרבה מאוד למדינה בהרבה אספקטים, וזה נכון שתהיה שדולה שתעזור למגזר הזה לקבל חזרה ולהמשיך להצטיין כמו שהוא רגיל. אז תודה לכל העושים במלאכה. וכפי שציינתי בתחילת הערב, אנחנו עכשיו עוברים להסתכל על העתיד. יש כמה וכמה גופים שעובדים מול יזמים צעירים וצעירים מאוד. שני גופים, אנחנו נמצאים איתם בקשר שוטף. בעבר הופיע כאן על הבמה נציגים של הארגון יזמים צעירים, והיום יש לנו כאן נציגים של ארגון אחר, הארגון נקרא סטארט-אפ סיד. הארגון הזה מתמקד בעיקר ביזמים צעירים שעוסקים בתחום האינטרנט. נמצאת כאן סמנכ"לית הארגון, יפית, מי שרוצה לדבר איתה בהמשך, ומי שרוצה להתחבר או ולהיות מנטור בארגון או לחבר את הילדים שלו, ואנחנו מזמינים את אחד הילדים לספר על הסטארט-אפ שלו, על הרעיון שלו. בבקשה, אוראל. אוקיי, שלום לכל המכובדים. אני אוראל אלימלך, חייל בשירות חובה בחיל האוויר ויזם. גאה ומתרגש מאוד להרצות כאן בפורום הזה. בדקות הקרובות אני אפרט קצת על המיזם שהשתתפתי ושאני שותף בו כיום. לפני כשנה, כשהייתי בכיתה י"ב, חשבתי יום אחד איך זה שלמורים ולצוותי חינוך אין בעצם איזשהו מנגנון שיודע לזהות שתלמידים שהם עתיקים בעבודות. ויזם רגיל, אדם רגיל, היה לוקח את הרעיון הזה, היה בעיה כלשהי, וממשיך בסדר היום. ומה זאת יזם, יזם בנפשו, היה רושם את זה בפנקס הרעיונות, ניגש לזה אחרי זה, עושה עם זה משהו. ואז לא היה לי פנקס, רשמתי את זה בוורד, ניגשתי לזה אחרי כמה שבועות, המסמך, וחשבתי, טוב, מה הבר ביצוע מבין כל הרעיונות האלה? בחרתי לפתח פרויקט תוכנה, שבעצם כל מורה יוכל להזין את העבודה שהתלמיד הכין ולבדוק אם העבודה הוא עתקה מחבר, שכן, מהאינטרנט. ככה, זהו, התחלתי לחשוב, מה אני עושה, איך אני מתחיל. הזכרתי שאני מנוי בקהילה שנקראת סטארט-אפ סידס, קהילת פורומים, ניהלתי שם את פורום שיווק באינטרנט אותה תקופה, ושיש שם איזשהו טופס שקוראים לו "יש לי רעיון". אז נכנסתי לטופס, הזנתי את כל הפרטים שדרשו ממני וחיכיתי לתשובה. אחרי כמה ימים התקשרו אליי מסטארט-אפ סידס, יפית התקשרה אליי, אם אני זוכר נכון, והודיעה לי שבעוד כמה שבועות תתקיים ועדה של יזמים מהתעשייה שתבחן את אחוזי ההצלחה של הרעיון. במרווח זמן הזה התבקשתי למצוא שותף שיהיה איתי בפרויקט, וככה חיברתי אליי חבר טוב שהביע רצון ונכונות לעבוד איתי על הדבר הזה, איתמר, יושב פה בקהל. ככה התחלנו להכין את עצמנו לוועדה, הכנו מצגת עם כל הרעיונות, עם איך אפשר לפתח את זה, עם תחומים של שיווק, וככה הגענו דרוכים לוועדה. הוועדה היה נחמד מאוד, ישבו שם יזמים בכירים מאוד מהתעשייה, אנשים מגוגל, אנשים מתעשיות ביטחוניות, מאורט, וחיכינו לתשובות אחרי הוועדה. אחרי כמה שבועות התבשרנו שהרעיון עבר את הוועדה, שהצלחנו להמשיך הלאה, ושאנחנו מקבלים מענק ויזם מלווה לתקופה מכובדת. אז יש בעיה, יש רעיון איך לפתור אותה בעצם, פתרון. יש יזם מלווה, יש מענק. הדבר הבא שצריך זה מישהו שיכין את התוכנה עצמה. בעצם מדובר בפרויקט תוכנה, אני והשותף שלי לא ממש מתעסקים בתכנות, יותר שיווק ותקשורת, דברים כאלה, ו... חיפשנו מתכנת, חיפשנו, לא קל למצוא היום מתכנת שמוכן להיכנס לפרויקט כזה
שההשקעה בעצם לא בטוחה שתניב משהו. בסוף מצאנו צמד תוכניתנים שהסכימו להיכנס איתנו, מצאנו אותם בפורומים של סטארט-אפ סיטס, והתחלנו לעבוד. לקח קצת זמן וגילינו שהמתכנתים יש עיסוקים אחרים. יש בית ספר, יש חוגים, יש תנועות נוער, וזה קצת לא עובד. אז יכולנו לפרק את הבסטה וללכת הביתה, אבל בחרנו ככה להמשיך לחפש. אז גיבשנו את הצוות מחדש, ומצאנו מתכנת אחר, גם ניצן, שיושב פה בקהל. אנחנו בעצם שלושה שותפים. ויש הכל, יש מתכנת שזמין, נגיש, לא נופל מלחץ, ובואו נתחיל. נפגשנו פיזית, שלוש השותפים והיזם המלווה, והכנו סקרים לחלק בבתי ספר שלנו, סקרים שחלק למורים כדי ללמוד על קהל היעד, ובעצם אם בכלל שווה להתחיל את הרעיון. חילקנו את הסקרים, למדנו מהם הרבה מאוד דברים, בין היתר שמורים יעשו הכל, סמכו עלינו הכל כדי לחשוף תלמידים רמאים, שזה דבר שמאוד דחף אותנו להמשיך הלאה. התחלנו ככה יותר להיפגש עוד פגישות, תגמרנו את הפגישות, לאט לאט הבנו שזה לא ממש יעבוד, כי אנחנו גרים בקצוות שונים של הארץ, כי היזם שלנו, היזם המלווה, מנטור, הוא גם בן אדם עסוק מאוד. מצאנו שתי חלופות, אחד זה סקייפ, עשינו שיחות ועידה בסקייפ, דבר שני זה הסביבות שיש כיום בחינם באינטרנט, סביבות שיתוף וניהול ידע, ניהול משימות, שיתוף מסמכים, והמשכנו הלאה. הכנו מסמכי אלגוריתם, מסמכי אלגוריתם שאחראים על קוד התוכנה, בעצם מפרטים בדיוק מה יהיה בקוד, ובנוסף מסמכי לוגיקה במקביל, שמפרטים בעצם את צד המשתמש בתוכנה, מה המורה בעצם יעשה כדי לזהות אם העבודה הוא עתקה או לא. ואז התחלנו בפיתוח עצמו. העברנו את המסמכים לניצן, ניצן התחיל לפתח, תוך כדי אני ואיתמר עבדנו על התוכנית העסקית, על כל המשתמע מכך. זהו, אב טיפוס הגיע בעצם בגרסה הראשונה שלו לסיום, לפני מספר חודשים. מתקנים קצת בגים, משפרים גרסאות לעתיד, חושבים איפה עוד אפשר לפתח, מתחילים לחלק משתמשי בטא למורים, וככה זה אהב טיפוס. איך המורים מקבלים את המוצר? המורים מקבלים את המוצר בעצם בתור יוזר. איך מתייחסים אליו? בחיבה, בואי נגיד ככה. חברים, האמת שאני היום חייל, אז הסיכון הזה קצת הלך, אבל שני החבר'ה פה, אני לא רוצה להמשיך, אני מפחד להמשיך בהרצאה, כי החבר'ה בכיתה עוד התעצבנו עליהם, זה גם משודר לייב, והם רואים את זה, אז זה קצת מסוכן. זהו, היום אנחנו רצנו אב טיפוס בגרסה שנייה. התחלנו... יש לך את העבודה שאתה מעלה, או מספר עבודות שאתה מעלה. קודם כל יש את המנגנון שסורק את הרשת. סורק. אי אפשר בדיוק לפרט את זה, אבל סוג של משהו כזה, אפשר בעצם להכיל את כל העבודות שיש ברשת ולהשוות אותן לעבודה שהוא עלתה, וגם עבודות של אנשים, נגיד חברים של אותו תלמיד שהועלו על ידי מורים אחרים, שכנים מבתי ספר אחרים, ככה זה עובד. אני חושב שכולם יעבדו עם זה כדי שבאמת את זה יעבדו. נכון. המורה הראשון שיעלה את העבודות של התלמידים שלו לא את זה יעבדו. העניין הוא שהיום התלמידים עוד לא מכירים את התוכנה, אז הם לא חושבים מה יהיה קדימה. פשוט הולכים לוויקיפדיה, זה מה שמצאנו, ומעתיקים משם טונות של מידע. אז זה בתור התחלה ככה יעבוד. לסיכום... זה מוגבל לשפות? לא, לא. בעברית, באנגלית, ואנחנו מחייבים את זה לעוד שפות בעתיד. אם העבודה הייתה כתובה בעברית, לא. עוד לא חיפוש סמנטי. עובדים גם על זה. אז
חיפוש. נכון. מעברית לעברית ומאנגלית לאנגלית. כן. אוקיי. ואז כולם השתמשו עם אותה שפה, אותה מילים, אותה משפטים, פשוט בגלל שהעתקתי לה, בגלל שהמקור שלי הזה, וכמו שאם למדנו כולנו... זה אנחנו נשאיר לגרסה 2.0. אז השאלה איך אני מנחש, אם אני מנחש את אותה מזהה רצפים שונים של מלך, אז איך אתה מבדיל בין העתקה מהמקור לבין העתקה של אין העתקה של המקור. אין העתקה של המקור. כשמסה של עבוד... לסיכום, למדנו הרבה דברים מפרויקט תוכנה מסוג כזה. למדנו לעבוד בצוות, לתרום תרומה שווה, שאם קורה משהו אז אף אחד לא אשם, כולם אשמים. ועוד דבר אחד, זה ניתן לדוגמה, אם אני ואיתמר לא מתכנתים וניצן נתקע באיזשהו שלב, עוזרים לו בחשיבה של זה, וגם ניצן עוזר לנו בעצם אם כותבים תוכנית עסקית או משהו בסגנון הזה. וזה היה דבר מאוד מיוחד שהורגש. אני רוצה לחתום בכמה ברכות. דבר ראשון לחברת סטארט-אפ סידס, שהעניקה לנו את הליווי, את היזם המלווה ואת המענק. החברה שעושה הרבה מאוד ומטפחת את הנוער הטכנולוגי שיש היום להשתלבות בהייטק בעתיד. תיכנסו גם לפורומים, אתם תהיו, אני בטוח שתתרגשו קצת מהרמה של החבר'ה שם. תודה שנייה לדורון בן דוד, האדם שליווה אותנו, היזם המלווה, המנטור, אדם יקר שבלעדיו זה לא היה קורה, עוזר לנו בכל שלב, בכל שלב, כל יום הוא היה מתקשר ובודק איך התקדמנו ואיך להמשיך, והיה באמת נתן מעצמו הרבה מאוד. תודה למארגני הכנס, שנתנו לנו הזדמנות לספר, ומראשם לאלה. אני מאחל לכל אחד, לכל בן נוער, וגם למי שעוד לא הספיק לחוות יזמות כמו שאני חוויתי, ולך בתקווה שבני הנוער יהפכו למעתיקים טובים יותר, אני אאחל לכם המשך יום נעים. לשותפים, אם יש לכם אומץ להצטלם, אז בואו תעלו גם אתם לבמה. חכה שנייה, אורל. יש למישהו פה מצלמה? אצלנו נגמרה הבטריה. בואו. האם רון ספיר צ'צ'יק נמצא כאן? אוקיי. תודה רבה, בהצלחה. תודה רבה. להתראות.